טוב, אז היי לכולם. בואו לפני שנתחיל להניח את הידיים על מפתח הלב. ניקח את רגע שאיפה. ונשיפה. ובואו לרגע הזה נשחרר את כל מה שהיה לפני הרגע הזה. בואו נבחור לשחרר דאגות, שליטה, פחדים, שאלות על מה יהיה. ותרגישו את עצמכם כאן ועכשיו ברגע הזה. ולהגיד בוקר טוב ללב שלכם. וניקח עוד שאיפה ונשיפה ונבחור את הקלף השבוע. אוקיי, אז הקלף שקיבלנו זה רגישות, sensitivity. לא סתם אני אסגיד קלף השבוע היום, אני חושבת שכולנו במקום מאוד רגיש וכואב ומבולבל ובחוסר אונים, וגם בימים כאלה אני חושבת שהכיוון, התקשור, האמונה מאוד יכולה לעזור לנו להתאזן ולא ליפול למערבולת. אז מה שכתוב בקלף is you are becoming increasingly sensitive. אוקיי, אז אתם כרגע מאוד מאוד רגישים. Avoid, להימנע מ-harsh relationships, קשרים שהם מעמיקים עליכם. Avoid harsh environments. אוקיי, אז אם אתם נמצאים במקום שמרגיש לכם כבד, גם אנרגטית, או קשה לכם במצב הזה, אז להימנע מלהיות שם. Avoid harsh situations, מצבים כרגע, שאולי יכולים לאתגר אותנו או לערער אותנו. להימנע להיות שם, להיות שם פיזית, בגלל האובר רגישות. וגם להימנע מכימיקלים, דברים רעילים. אני תמיד אומרת שאנחנו בתקופה רגישה, יש לנו תקופות שכאילו, אני למשל בן אדם רגיש כמעט כל הזמן, אבל יש תקופות שאנחנו מרגישים טיפה יותר רגישים, ובזמן הזה, אז הקלף מציע להימנע שכרגע אנחנו בתקופה מאוד רגישה, מיוחד השבוע הזה. וזה הזמן להימנע מדברים שיכולים לערער אותנו. כי שאנחנו מאוד רגישים, אז הדברים נגיד של היום-יום יכולים להרגיש מאוד גדולים עלינו. אז אני אקריא את ההסבר של הקלף ואשמח לתגובות, שאלות, הצעות. אוקיי, רק אעשה לכם מיוט. יופי. אוקיי, אז אני אקריא מה שרשום בקלף. Alright, so as you've purified your inner world of thoughts, actions, and intentions, it's natural that you seek purity in your outer world. אז כל התקופה הזו אנחנו ממש מנקים את הבפנים, אוקיי? את המחשבות שלנו, אנחנו עבדנו על לנקות, עבדנו, היה לנו את past life, חיים קודמים, פעם שעברה, אז גם going inside, going in, into our, being aware, להיות מודעים לבפנים, לנפש שלנו, היה לנו גם את sacred space,
אוקיי? זה גם עבודה, זה גורם לנו להתחבר to the higher self. אז כל העבודה הזו שאנחנו עושים מבפנים, המחשבות, הפעולות שלנו, הכוונות שלנו, זה טבעי שעכשיו אנחנו נחפש את הבהירות הזו בעולם החיצוני. אוקיי? So this is to acknowledge your heightened sensitivity. הרגישות היא מוגברת. כמה שאנחנו עושים עבודה פנימית, כמה שיותר אנחנו מנקים את הבפנים, זה כמו נקות משקפיים, אנחנו מתחילים לראות את הדברים יותר בבהירות. מתחילים ממש לראות. וברגע שאנחנו רואים, אז אנחנו גם יותר רגישים לדברים מסביבנו. אנחנו מגישים יותר את האנרגיות של בני אדם, אנחנו רואים את ה... אנחנו כאילו, אנחנו חשופים להרבה יותר דברים, אוקיי? וזה לא טוב או רע, it just is what it is. Now, this is to acknowledge your heightened sensitivity, which is as real as it seems. עכשיו, you stripped away, זה כאילו אנחנו הורדנו the protective layers of unneeded defenses, אוקיי? הרי אנחנו באים מאוד תיאורים לעולם, ואז אנחנו חווים את העולם. כשאנחנו חווים את העולם, אם זה בבית, או בסביבה שלנו, או בבית ספר, או דרך הקהילה שלנו, אנחנו שמים כמו שכבות, אוקיי? להגן על עצמנו. שזה טבעי, אוקיי? כי אנחנו צריכים להתמודד עם העולם. ושאנחנו עושים את העבודה הפנימית, אנחנו מתחילים להוריד את השכבות האלה שאנחנו יכולים להתחבר למי שאנחנו באמת, ולא מהמקום של התגוננות או פחדים. עכשיו, כשאנחנו מורידים את השכבות האלה, אנחנו מרגישים יותר. This is wonderful, כן? אפילו מגע אנחנו מרגישים יותר. יש לנו את הכוחות להרפות את עצמנו גם, כי אנחנו יותר מודעים לגוף שלנו. אנחנו יותר מודעים למחשבות שלנו ולרגשות שלנו. אז להוריד את השכבות is wonderful, אוקיי? להיות מאוד בן אדם, מאוד רגשי, זה גם מאוד, זה עוד כוח שיש בנו. לכן, אנחנו צריכים, אנחנו גם מרגישים את כל ה- new levels, your body, we're starting to feel more. ושאנחנו feeling more, we might be triggered. או יכול להיות שאנחנו נהיה יותר רגישים לאוכל שאנחנו אוכלים. עכשיו, זה כמו מישהו, אני תמיד נותן את הדוגמה הזו, זה כמו מישהו ששותה אלכוהול כל יום, אז הוא לא מרגיש את התופעות של האלכוהול או הסמים. זה כמו מישהו שמעשן סמים כל היום, אז אנחנו לא מרגישים את התופעות שזה, כי הגוף כבר מתרגל. זה לא אומר שזה לא עושה נזק לגוף. זה שאתם ישר מרגישים משהו, אם אתם שותים, נגיד אתם לא שותים מלא זמן, ואז שותים כוס יין, וזה עושה פתאום כאב ראש, או, זה לא שאתם יותר רגישים ליין מהבן אדם ששותה כל יום, זה אתם יותר יכולים לשמוע את הגוף שלכם. זה לא יושב עמוק עמוק בפנים. Okay, it's on the surface. אז אתם יכולים לטפל בזה. אתם מודעים שזה שם. לכן הרגישות זה משהו מאוד חשוב. הרי כל השכבות שאנחנו שמים על עצמנו, אמנם זה מגן עלינו, אבל זה גם חוסם אותנו מלהתמודד עם דברים. ושאנחנו מתמודדים עם דברים, ושאנחנו מודעים לדברים, אנחנו יותר בסנטר שלנו, אנחנו יודעים מה מתאים לנו, מה לא מתאים לנו, right? מה מרגיש טוב לגוף, מה פחות מרגיש טוב. So, you've stripped away the outer protective layers, הורדנו את כל השכבות of unneeded defenses, which blocked your psychic and spiritual awareness. אז השכבות האלה, שבנו, זה חסם אותנו. חסם אותנו מתקשור, זה חסם אותנו מהפיוריטי שנמצא בנו, שאנחנו באים לעולם הזה. הרי כל הפרפס זה לחזור חזרה למקור, ללב, לנפש. That's why אנחנו מורידים את השכבות. So you're going to be more aware. So now you're on the path of ascension. Okay, אתם בדרך עכשיו לגדול, להתחבר לצד הגבוה יותר. Which calls for your heightened awareness. Okay, עכשיו אנחנו בתקופה שאנחנו
צריכים להיות יותר מודעים. אנחנו מדברים על זה כבר חודש, right? אז כל קלף ככה נותן את הנגיעה הזו שתהיו מודעים. אנחנו לא רוצים לעצום עיניים עכשיו, זה לא הזמן. זה לא הזמן להיכנס לתוך הפוך ולא לצאת מהמיטה. Okay, this is the time to share it. Okay, עכשיו, הסנסיטיביטי הזה יכול להרער דברים. זה יכול גם להביא אותנו מקומות של אי נוחות. But this is the path. When we're aware, you're going to feel. So with this awareness comes new levels of sensitivity. You're sensitive to the impure and harshness. Okay, לדברים שלא תיאורים. אם זה אוכל, אנשים, אנרגיות, מקומות, whatever it is. אתם יותר רגישים לזה. And your body is a trustworthy instrument of measurement of your tolerance level. הגוף הוא מדד, אוקיי, שאנחנו יכולים לסמוך עליו, שמודד את את ה-tolerance, our, like, כמה אנחנו, הסיבולת שלנו, בתוך מצבים, כמה אנחנו יכולים לסבול את הדבר הזה. כי אם זה, אם אנחנו מתחמקים מדברים, או מתגוננים כל היום, או חיים בסטרס, או בכעס, או whatever, אנחנו לא באמת מרגישים את הרגשות האמיתיות שלנו, בנפש שלנו, מה שיושב בקור. So steer clear of that which your body signals you to avoid. להימנע מלהיות במצבים, או מסביב אנשים, או מאכלים, או מוצרים, או whatever it is, מילים, שהגוף שלכם אומר, okay? No, not for me. I'm not supposed to be watching the news right now. I'm not supposed to be in this specific ceremony, okay? אני עושה טקס בבית, כי הגוף שלי אומר, לא, אני לא יכולה להיות שם. Listen to your body. במיוחד, ביום כמו היום. Listen. So, take excellent care of your body. לדאוג לגוף שלכם, and it shall serve you well. אז חלק מהמינינגס של הקלף, acknowledge and honor your sensitivity. כאילו, אני יכולה לשמוע מהרבה אנשים שהרגישות הזו, למי זה טוב? למה זה טוב? אני מרגישה כל דבר וזה לא נעים לי. Honor it, לכבד את זה שאתם יכולים, שיש את הרגישות הזו. This is where we get free from the suffering, אנחנו, we get free from the sufferings of the world, okay? זה נשמע הפוך, כן? כי אנחנו מאוד רגישים, אבל הסאפרינג האמיתי זה לחיות חיים שאנחנו לא מחוברים לעצמנו, לחיות חיים מלהימנע מסיטואציות, מלא לראות, לעצום את העיניים כל החיים, okay? We want to open our eyes. אנחנו רוצים לראות. The sensitivity is a beautiful thing. Take steps to protect yourself from negativity. לקחת צעדים להגן על עצמכם. From negative forces. מדברים שעושים לכם לא טוב. מזוגיות שעושה לכם לא טוב. מעבודה שעושה לכם לא טוב. Okay? אתם כרגע בתקופה רגישה. זה לא אומר לא להיות בזוגיות או לא להיות, ללכת לעבודה. להיות מודעים לזה, לדעת שזה קורה. ובאותו זמן שאנחנו יודעים שזה קורה, אנחנו יכולים לטפל בזה. הכאב ראש שקיבלתם מהכוס יין, אתם יכולים לטפל בו. אבל מישהו ששותה כל יום ולא יכול אפילו להרגיש את הנזקים שהיין עושה להם לגוף, הוא לא יכול לטפל בזה. This is why it's wonderful to have sensitivity, because we can grow from it. We become stronger from it, because we are connected to ourselves. אנחנו מחוברים לעצמנו. אנחנו לא avoiding it. Another thing, avoid chemicals. Okay, anything chemicals. אני הלכתי והחלפתי את כל המוצרים בבית למוצרים טבעיים. Because something told me, I'm super sensitive now. את יודעת, אתם יודעים, אז כל ה... יש את ה... אפילו ניקוי חלונות, I switch to the natural one. משהו מבפנים אומר לי, אני כרגע לא יכולה להיות
עם chemicals, וגם הג'וק שאני בדרך כלל לוקחת את הספרי, and I spray my whole bathroom, ואז הם מתים, אז לא. אני לא הייתי מסוגלת אפילו לחשוב על הרעל הזה, ליד הגוף שלי, כי אני יודעת שאני הרבה יותר רגישה לזה. Steer clear of situations with loud noise, crowds, violent media, and other triggers. Okay? להימנע כרגע ממקומות שיש המון רעש. You can avoid that. גם הרבה אנשים. לראות חדשות, להימנע מזה כרגע. אני מציעה להימנע מזה כל הזמן. עכשיו, יש כל מיני דרכים שאנחנו יכולים להכיל את הרגישות הזו. How can we benefit from it? זה כמו הסאונד באת שעשיתי אצל אשלי שבוע שעבר, זה היה בערב יום הזיכרון, ואני חושבת שכולנו היינו כל כך רגישים וחשופים, אז יכולנו לספוג את הצלילים, וזה ממלא אותנו בגלל הרגישות, בגלל הפגיעות, היינו פתוחים, זה כאילו, כי אם יש לי מלא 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 מחסומים, אז איך זה יכול לחתור פנימה? אני גם מדברת נגיד על דיכור. כשאני עושה דיכור, אני יכולה רק לשים איזה מחט שתיים בתוך הגוף שלי, כי אני סופר רגישה. אז זה עובד עליי ישר. Right? That's a beautiful thing, להיות סופר רגישים. I feel love, כשאני מרגישה אהבה, אני מרגישה את זה עם כל הלב. כי אין לי את הפחדים ואת המחסומים. So do not be afraid of this sensitivity. It's a beautiful thing. אבל כרגע, בשבוע הזה, להימנע מדברים שעושים יותר מדי רעש, right? לטפל בעצמכם, להימנע מסיטואציות שגורמים לכם, כאילו תקשיבו לבטן, תקשיבו לגוף שלכם. אתם מנקים, מנקים, מנקים את הבפנים, שאנחנו יכולים גם להרגיש דברים. And that's that. So, if you have any questions, White Tara, agava, Ela Zu, she's a female Buddha, she's not a female Buddhas, and Hindu mother creator. The many female faces of the Buddha and mother creator are represented as various colors of Tara. White Tara represents purity, maturity, and compassion. The eyes on her hands and feet and forehead allow her to be aware, להיות מודעת, of all prayers. She helps us to live long and peaceful lives. Okay? עיניים, עיניים.